פרק ט"ז. שלחו חר מושל ארץ מסלע מדבר אל הר בת ציון, והיה כעוף נודד כן משולח, תהיינה בנות מואב מעברות לארנון. הביאי עצה עשו פלילה, שיתי חליל צילך בתוך צהריים, סתירי נדחים נודד אל תגלי, יגורו בבח נדחי. מואב הביא סתר למו מפני שודד, כי אפס המץ קל השוד, תמו רומס מן הארץ, והוכן בחסד כיסא, וישב עליו באמת באוהל דוד, שופט ודורש משפט ומהיר צדק. שמענו גאון מואב גמאוד גאוותו וגאונו, ועברתו לא כן בדיו. לכן יליל מואב למואב כולו יליל, לאשישי קיר חרסת תהגו אך נכאים. כי שדמות חשבון אומלל גפן סיבמה, בעלי גויים הלמו סירוקיה, עד יעזר נגעו טעו מדבר, שלוחותיה נטשו עברו ים. על כן אבכה בבכי יעזר גפן סיבמה, הרי יבך דמעתי חשבון ואל עלה, כי על קצך ועל קצירך הדד נפל, ונאסף שמחה וגיל מן הכרמל, ובקרמים לא ירונן לא ירועע, יין ביקבים לא ידרוך, הדורך הדד השבטתי. על כן מעי למואב ככינור יהמו, וקרבי לקיר חרס, והיה כי נראה כי נלאה מואב על הבמה, ובא אל מקדשו להתפלל ולא יוכל. זה הדבר אשר דיבר אדוני אל מואב מאז, ועתה דיבר אדוני לאמור, בשלוש שנים כשני שכיר, ונקלע כבוד מואב בכל ההמון הרב, ושאר מעט מזער לא חביר.